היי, אני שרית מ-www.reikienergy.net והיום אני רוצה לדבר איתכם קצת על איך מטפלים בכאב ראש. אז כאב ראש בעצם זה משהו שנובע הרבה פעמים כתוצאה מחוסר שעות שינה, או מחוסר שתיית מים, או מלחץ, או עצבים. ואני לא מדברת על כאבי ראש ברמה של מיגרנה, אני מדברת על כאבי ראש רגילים שרוב הפתרונות של רובנו זה פשוט לקחת כדור, או אקמול, או אדוויל. אני רוצה להמליץ לכם על שיטה אחרת. השיטה הזאת נקראת עיסוי גבות. שימו לב. השיטה הזאת מיועדת ללחץ שמתרכז פה במרכז המצח. זה בגלל שכתוצאה מחוסר שתיית מים או חוסר בשעות שינה, נימי הדם נהיים פה לחוצים. וזה פשוט מצטבר בצורה של כאב. אז בואו תיקחו יחד איתי את שתי האצבעות האלה, את האגודל ואת האצבע הגדולה. תתפסו בעצם את הגבות, כאן, בחלק הפנימי והחיצוני שלהם, ובתנועות סיבוביות, ככה. פשוט לעשות לכל אורך הגבה עד החלק החיצוני שלה. במיוחד בחלק הפנימי. זה מאוד מאוד נעים, מאוד מזרים את הדם בכל האזור. אתם תראו מיד שהכאב ראש שלכם יתפוגג. על אותו משקל, אני גם ממליצה, אם הכאב ראש הוא פה ברקות, פשוט לעשות את הרקות. העיסוי ממריץ את הדם ומזרים את כל הנוזלים. בכל החללים בפנים ובראש. מאוד מאוד מומלץ. תאמינו לי, הרבה יותר בכדור. קצת עיסוי בראש. אתם מוזמנים לנסות יחד איתי. תודה רבה. ואם אתם רוצים לקרוא עוד קצת על רייקי ועל שיטות עיסוי נוספות, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי ולקרוא וליהנות שם גם מהטבה מיוחדת, במיוחד בשבילכם. תודה רבה, נתראה בטיפ הבא.